בואו נדליק נר לחנוכה, נר חמישי. קדימה, הנה אני בא אליכם. תנו להם כפיים למילואימניקים. כן, איפה המיקרופון? מה, לא הבאתי את המיקרופון? איפה המיקרופון? תביאו לי את המיקרופון. בדרך כלל המיקרופון מחכה לי, אני רגיל שהמיקרופונים מחכים לי, אני לא צריך להביא אותם לכל מקום. בסדר, תודה, גלוש. השם ישמור אותך. תודה. אוקיי, מי איתנו? נריה ואביחי, אחים, נולדנו בחנוכה. אתה נריה? כן. ואתה אביחי? אביחי, כן. מאיפה אתם? ההורים מיד בנימין, אני גר באשכול. רגע, בואו, שיראו אתכם יותר טוב. בואו, איפה להזיז אותם? לפה, איפה שאנחנו פה. כן, מאיפה אתם? אני גר באשקודש, עם וואלה. שתי הבנות שלי ואשתי היקרה, שר כוח. ואתה? אני גר בבתיים, יחד נשוי לשלבת, אבא לשוהם. בארדקור. כן. בארדקור. בואו, קחו את המיקרופון, דברו באיזה. איפה גדלתם? גדלנו ביישוב יד בנימין, שהיישוב היה קטן, עוד לפני שהחבר'ה מגוש קטיף הגיעו. יד בנימין הוותיקים. כן, אנחנו מייצגים את היישוב הוותיק. אוקיי. וזהו. ומה עשיתם עכשיו במילואים? אז אני משרת בחטיבה 810, בפיקוד צפון, יחידת האלפיניסטים. וואלה. כן. איך שלדג לקחו לכם את החרמון? כשהסופה מתגברת, הגברים נשארים. חכה לשלג, בוא נראה מי יישאר. אוקיי, ואתה? ואני באוגדת עזה, חטיבה דרומית. זכיתי לעשות 3 סבבים כבר במילואים. די, בתוך הרצועה? לא, עשינו אחד בג'נין, כל התקופה של ג'נין, כל המבצע הארוך שהיה בג'נין אנחנו עשינו. עשינו עוד סבב בשכם, ועכשיו הסבב האחרון בעזה, בעוטף. היינו גזרת כיסופים. זהו, זוכים וזכינו. תודה, יישר כוח על מה שאתם עושים למען עם ישראל, גם בהתיישבות, גם בצבא, ותודה שבאתם. בבקשה, תדליקו את הנר. תודה רבה. אנחנו, לפי מסורת תימן, נדליק, אבא יהיה גאה בנו. כמה אחים אתם? זה החינוך, אנחנו 10 אחים. וואלה. כולם בגבעות? ההורים עשו מלחייה, שמו את כולם במלחייה, פיזרו באיו"ש יישר כוח. וזרים בכל הארץ. יפה. אז אני אברך, מי שמכיר את העדה התימנית שיענה במנגינה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במזוודו ועשירונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשו ניסים לאבותינו ביום ההם בזמון הזה. אמן. הנרות הללו שאנו מדליקים, הנרות הללו שאנו מדליקים, על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו בימים ההם, בימים ההם, בימים ההם, בזמן הזה. כן, ידידי אמר, שרצית להגיד איזה דבר תורה, פרשת השבוע, מקץ, כן, בבקשה. יש פה יותר מדי, האוויר פה באמת, שיהיה לי זכות בנימין בן צילה. אבל חשבתי על זה שזה, אתה יודע, לא רגילים לראות בתקשורת מישהו מבת עין ומאש קודש בהקשר חיובי. זה כאילו, זאת המהפכה. ודבר שני, אני טועה, מה קורה אם יש מישהו בן למשפחה תימנית והוא לא מוזיקלי? הוא זייפן, מה? אין דבר כזה. מוכרים אותו לאשכנזי. אין דבר כזה, כמו שתגיד לי בן למשפחה חרדית שלא מאחר. זה לא קיים. שכוח.